קצת בלגן. זה בשבילכם. אם חשבתם שאנחנו הולכות לוותר לכם, אז טעיתם! הקיצת מתקרבת, יאללה בלגן. אין מצב, את לא נרשמת, זה לא לעניין. עזבו אתכם מקייטנות של כדוריד. קיץ של בלגן זה משהו מיוחד. איזו מין קיצת נפלה אצלי ברשת, כן כולי בטרפת, יהיה שם כל כך חם. איזו מין קיצת לוהטת מטורפת, כן היא אותי סוחפת ללילה וחדנה. אז תלכי לאמא, לאבא, תגידי שרק בלחת קיצת לוחצת ורק אותה רוצה. תלך לאמא, לאבא, תגיד שאין סיכוי, לא נרשם ורוצה שתבוא כל הקבוצה. יום קרקס ויום בישול, יום ספורט, יום הישרדות. אין מצב, אני לא מגיע, זאת לא אפשרות. בכפר החורש מדברים על מחנה, במדיון ולונה פארק זה באמת קורה. איזו מין קיצת נפלה אצלי ברשת, כן כולי בטרפת, יהיה שם כל כך חם. איזו מין קיצת לוהטת מטורפת,